טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אני אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת פנחס תשפ"ג. אנחנו פה באולפן עם מיכאל אנקרמן, כמו תמיד כיף לראות אותך מיכאל. נו, איך היה נישואים? מרוצים? אוה, שמחה גדולה על הפנים שלך, ברוך השם. תודה לקדוש ברוך הוא על כל הניסים וכל הדברים הטובים שהוא עושה לנו. כבוד הרב, אני תמיד מתקשה בתוכניות שמוקלטות, הרי אנחנו עכשיו בצום י' ז' בתמוז, המאזינים שלנו ישמעו את זה מוצאי י' ז' בתמוז, אבל אני מקווה שכל מה שנדבר וכל האווירה של י' ז' בתמוז תיגמר עד סוף היום, יהיה בית מקדש, לא? זה קצת קשה להקליט דבר כזה מראש. כן. אתמול הייתי בכנס של חב"ד בתמוז, אז הם מזכירים את מה שהרבי, הרבי מחב"ד, תמיד היה אומר. אנחנו בגאולה, אנחנו בתוך גאולה, צריך לפתוח את העיניים, לראות, כבר עם ישראל עושה תשובה, ואתה עומד בערב יום צום, ואתה אומר, רגע, איפה אנחנו פה או פה? והתשובה שאנחנו נמצאים בארץ ישראל עכשיו במצב שבו אנחנו בשני הדברים גם יחד. מצד אחד אנחנו חיים בתוך גאולה, אין שום ספק. אנחנו ארץ ישראל, ובמיוחד המבט המדהים של הרבי מחב"ד שאומר אנחנו בדור שכבר כולם עשו תשובה. שזה פלא פלאים. זאת אומרת תשובה. והוא אמר את זה בטח לפני 40 שנה. כן, הוא אמר את זה לפני 40 שנה. אתה שומע, אתה אומר, רגע, על מה אתה מדבר? אנחנו חיים פה במדינת ישראל, אנחנו רואים... שעוד לא כולם עשו תשובה. עוד לא כולם עשו תשובה. אבל הוא אומר, אתה לא מסתכל נכון. תסתכל על המשקפיים הנכונות, אתה מסתכל על המשקפיים לא נכונות. הרב, אני חושב ש... אני חושב שאם הרב רוצה לראות דוגמה... להסתכלות הזאת של הרב מלובביץ' זה לראות את הסרטון שכולנו ראינו של הבחור החבדניק שהניח תפילין לשני בחורים בתל אביב השבוע. הרב ראה את זה? לא. הוא ראה את זה כבר שטות, קיבלתי את זה עשר פעם. היחידי במדינה שלא ראה כנראה. כן, טוב, הרב עסוק בהרבה דברים טובים, אז אין לו זמן להסתכל על סרטונים ששולחים לו. אבל איזו אישה באה וצועקת עליו ומבזה אותו ואיך אתה לא מעיז נגד החוק, איך אתה משדל קטינים לעשות דבר כזה וכדומה וכדומה. והוא ממשיך עם פנים מחויכות לענות לאישה, אלה אחים שלי, אלה אחים שלי, אני אוהב אותם, גם את. בפנים הכי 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 מקסימות של עם ישראל. אתה אומר, תשמע, איפה? איך יכול להיות כזה פער? אחת מגיעה ממקום של לקחת את כל מה שעם ישראל עשה כבר 3,000 שנה ולזרוק אותו ל... לא יודע לאיפה, ולהגיד לילד בין 14 ו-16 שרוצה מה? לעשות מה שאבא שלהם עושה וסבא שלהם עשה וסבא רבא שלהם עשה נכון? עד משה רבנו. ו... והוא ממשיך באותו חיוך של משה רבנו, באותו חיוך של אברהם אבינו, באותו חיוך של דוד המלך. ככה. אתה אומר, איך יכול להיות כזה פער? לא כולם שמעו את הרב מלובביץ' הרב. לא כולם שמעו, וגם יכול להיות שאותה אישה חזרה הביתה כבר אמרה לעצמה, וואלה, איזה שטות הייתי, איזה טיפשה הייתי. איזה כיף שיש לרב שלנו, לרב שמואל אליהו, את העיניים של הרב מלובביץ'. הלוואי, אחי. תשמע, אני עובד על זה קשה. אני חייב לומר לך שאני קראתי פעם ראשונה, יש לו מאמר שנקרא, הוא כבר עשו תשובה. אני לפני שנים קראתי את המאמר הזה. אמרתי בליבי, זה לא רציני. אבל מיד אחרי זה אמרתי לעצמי, רגע. לפני שאתה אומר על מישהו אחר לא רציני, אולי אתה צריך להתיישר אליו ולא צריך להתיישר אליך. קורה, לא? קורה. כן, הרבה פעמים אנחנו שואלים את האחרים, תגיד לי, אתה רציני, ואנחנו בעצמנו לא רציניים. בדיוק. כן. ואז, אתה יודע, אני
אני עושה עבודה, אני מתחיל לעשות מאמץ, השתדלות, לראות, להתעלות אל המבט המיוחד הזה. אני אומר לך, תראה, היו רגעים שהצלחתי. אני כל הזמן בעבודה הזאת, ליישר את המבט שלי למבט ששמעתי מאבא, למבט ששמעתי מהרבי מחב"ד. בבא סאלי. בבא סאלי. היה להם מבט מאוד מיוחד על החיים. אור חיים הקדוש, השבוע היה על גזירתו. בטח. היה להם מבט מאוד מיוחד על החיים. המבט הזה היה מבט כנראה שהוא הנכון, אחי. קיצור, הרבה פעמים בחיים אני כבר הצלחתי לזהות שהוא באמת היה צודק, שהמבט שלו היה המבט הנכון. בי"ז בתמוז יותר קל או יותר קשה להשתמש בעיניים האלה? תראה, יש רגע, אני אגיד לך מה. המפתח הראשון קודם כל, כדי לעמד שתי עיניים, זה לא להקשיב ל... עוד רגע אני אבקש מהרב את המדרגות שצריך לצעוד בהם כדי... כן. כדי להגיע לשם, אבל קודם כל, בי"ז בתמוז, יותר קשה, יותר קל. תראה, בי"ז בתמוז זה יום שבו הקדוש ברוך הוא האמין בנו יותר מה שאנחנו האמנו בו. האמנו בעצמנו אפילו נקרא לזה. זה יום שבו הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אומר למשה, אני יכולת לתת להם את הלוחות הראשונים, נכון? זה מדרגה מאוד גבוהה. ואנחנו בוחרים באותו יום בעגל, כן? זה יום, זה יום התרמוד. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם מסוגלים למשהו הרבה יותר גבוה, מה שאתם מוכרים לעצמכם. זה לא דבר שמנחם מאוד. יש חוש, הוא ברא אותנו, הוא יצר אותנו, הוא עשה אותנו. יודע את המגבלות שלנו. יודע את המגבלות שלנו, יודע הכל. הוא אומר, אתם מסוגלים לדברים הכי גבוהים. ואנחנו, אומרים, לא, אנחנו לא מסוגלים, אנחנו טובים רגל. אז הוא טעו, אנחנו טעינו. יש כאלה שגידו, אלוקים כנראה לא מכיר את המציאות. אבל... הוא ברא את המציאות, איך הוא לא מכיר אותה? זהו. אם יש מי שמכיר את המציאות, זה הוא. הוא זה שהכי מכיר את המציאות. זה המציאות. הוא הכי מכיר את המציאות. והוא אומר לך, חביבי, אתה יכול. זה לא דבר מנחם? זה מנחם מאוד, אבל הרב, בוא אם הרב יוכל לתת לנו את הצעדים, את המדרגות שבהם אנחנו צריכים לצעוד ולעלות כדי להגיע לשם. צריך לחפש את הדבר הטוב שבכל יהודי. לראות, אני אספר לך פעם אחרונה שהתקלתי בזה. אפשר להמליץ לא להתחיל עם פוליטיקאים, הרב? לא, לא פוליטיקאי, אולי זה גם יהודי שבסוף פוליטיקאי גם כן, זאת תמיד אהבתי לשמוע אותו. אבל פעם אחת אני זוכר, זה היה בצפת, יש הרבה משפחות שהן עדיין באבל, אלא 22 ילדים שנרגו במעלות ופיגוע. כן. ובאחד הפעמים אני זוכר שהגיע, נדמה לי, אלוף אמירם לוין, הוא מספר, הוא מתאר, הוא עומד עין בעין מול המשפחות ומתאר להם, אמר להם, היה תקלה במבצע וכולי. אבל הוא אומר לה, תקשיבו, אני אספר לכם שאנחנו קיבלנו הודעה על זה, ונכנסנו לתוך בית ספר שבו היו המחבלים. והוא מתאר, ממש בחצי שנייה, חצי דקה הוא תיאר את ה... רגע לפני שאתה נכנס, אתה בריא, שלם, חי, סיירת מתכן וזה, אתה נכנס, אתה יודע איך אתה יוצא. אתה יוצא חי, תצא נכה, תצא עיוור, תצא בלי יד, בלי רגל, תצא פגוע נפשית. איך, אתה לא יודע איך תצא, אבל אתה נכנס. וואו, תראה, בחצי דקה אמרתי לעצמי, הבן אדם הזה הוא בן העולם הבא. אדם, בחצי דקה, אולי יותר מחצי דקה, שעה, לא יודע, כמה פעמים, כמה פעמים בחיים הוא עשה את זה. הוא, חברים שלו, הוא, אלפי יהודים. כמה פעמים, אבי, אני ואתה ביחד ראינו בסדרות, אתה זוכר שהיינו באותה שבת ביחד שבת המקסימה היא כן, אתה רואה את
את אלפי החיילים מתרגלים לכניסה לעזה, שהם יודעים שהם חיים ובריאים ושלמים ומשפחה בבית, ונכנסים לתוך לתוך תופת, לא יודע איפה איך מטען מפה, מטען משם. ואתה רואה אותם, אתה אומר, אנשים האלה, זה לא משנה מה הדעות שלהם, אם הם כן מפגינים בקפלן, לא מפגינים בקפלן, אז לא היה, אז לא משנה. האדם נכנס לתוך תופת בשביל להציל את האחים שלו, יש ספק שהוא בן עולם הבא, זה כמו יצחקו על המזבח, מה זה? בלי שנכנסו לג'נין השבוע. זה לא משנה מימין ושמאל, נכנס למקום, אתה יודע שיש שם זירת מטענים, אתה יודע שיש שם רעים מכל כיוון, אתה יודע שבסוף אתה יכול לצאת איזה מישהו ילביש עליך איזה משפט. אתה מבין? אתה נכנס, למה? כי להגן לאחים שלך. הם לא צדיקים, לא עשו תשובה. כשאתה מסתכל על המציאות ככה, אתה אומר, וואלה, צריך ללמוד, להסתכל על החיים בעיניים הנכונות. בעיניים שבהם הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו. אבל זה כל כך קל לשפוט בן אדם באותו רגע, שאני רואה אותו מפגין וחוסם את הכביש לפניי, ואני באוטו ולא מצליח לנסוע כי חסמו לי את הילון או חסמו לי כל כביש אחר, ואני מסתכל על אותו בן אדם באותו רגע. או שאני מסתכל על מישהו באותו רגע ואומר, תשמע, למה הוא תצבן, למה הוא צועק עליה בתור? איך באותם רגעים אני יכול לשפוט בן אדם ולהיזכר במה הוא עשה בסיירת מטכ"ל או במעלות או לא יודע, בכל אדם אחר וכל סיטואציה אחרת שבו ברור לי שאם אני אקח רנטגן ואני אקח ויקיפדיה ואני אעבור על כל יהודי ויהודי במדינת ישראל, הוא עשה אין סוף דברים טובים למען עם ישראל. בסדר? יש כאלה יותר, יש כאלה פחות. אבל יש רגעים שבו אתה פשוט עומד מתוסכל, אתה לא מבין למה, הילד שלי מחכה לי בבית, הוריד אותו מעשה, אני לא מצליח להגיע הביתה, הבן שלי יושב בחוץ בוכה, ואתה חוסם את הכביש. וזה לא משנה כרגע אם זה בקפלן או בכניסה לירושלים, ומפגינים מכל זרם שיש. איך אני יכול באותו רגע לשפוט אותו בן אדם עם עיניים ורודות הרב? תלמדנו רבנו. אני חושב שלהקשה, גם הרב מחבד, תראה לך, הוא לא היה נכנס לכאילו איזה שעננות כזאת, ואומר, אוקיי, כולם צדיקים, יאללה, אז בואו נשב בבית ונשיר ניגונים. לא, הוא פעל כדי לרומם את היהודים, לשלוח אותם להניח תפילין לאלה שלא מניחים תפילין. זאת אומרת, הוא כן הכיר את המקומות שצריכים חיזוק. זה לא שהוא התעלם מהמציאות. ממש לא. זה לא שהוא התעלם. הוא לא התעלם, הוא ראה את המציאות. עם זאת, הוא אמר, נכון, יש מה שצריך לתקן, אבל מה הרב מרדכי אליהו היה עושה אם הוא יושב באוטו וחוסמים לו את הילון? אני חושב שהוא היה מתעלם מהמציאות. הוא היה מלמד עליהם זכות. וואה. זה לא אומר שאני, תראה, זה אומר שכולנו צריכים ללמד עליהם זכות הרב. צריכים למדל עם זכות, זה ודאי. זה לא אומר שאתה תצליח להציג אותם, לפי דעתי הם טועים. הם טועים, טועות חמורה. אבל, אני אומר, אבל לא תפתור את זה במקום של כעס. תפתור את זה במקום של של אהבה? של אהבה, של הבנה. שתבין אותם, תבין מה קורה להם. אז תוכל לפתור את זה. אבל כולנו בטוחים שאנחנו מבינים מה קורה בצד השני. אני בטוח שכל מי שעומד ומפגין נגד הממשלה הנוכחית,
בטוח שכל המטרה שלהם זה, לא יודע מה, קשה להאמין שמאמינים לדיקטטורה וכל המילים האלה, אבל מאמינים שיש פה שיכון כוח, ויש פה אנשים שרוצים לקחת את שלטון, למרות שהיום לא היו עוברים את ה-61, ואתה יודע, כל ה... והם רוצים להעביר חוקים שהבוחרים שלהם לא התכוונו, והם רוצים לקחת את כל הכוח של בג"ץ, בסדר? ברור לי שהם חושבים שהם מבינים לגמרי מה קורה בצד השני. וברור לי שאלה שתומכים בממשלה הנוכחית מבינים לגמרי שתשמע, יש פה ציבור, גנבו לו את הגבינה, רוצים לקחת לו את המדינה שהוא הקים, וכל אחד בטוח שמבין את השני. ואומר לו, מאוד שאני מבין אותו, אני חולק עליו. לא, הרב אומר צריך ללמד עליהם זכות וצריך לבוא ולהגיד תשמע, מתוך אהבה אנחנו ננצח. אני בא ואומר הרב, זה נכון שמתוך אהבה ננצח וזה נכון שאנחנו צריכים להבין את הצד השני, אבל אני בא ואומר, אני מבין את הצד השני. הצד השני פשוט בא ואומר תשמע, אני לא מעריך את ערך התורה, בסדר? ולכן אני בעד שכל בן אדם יתגייס, יעשה את הזמן שלו בצבא, ולאחר מכן אם הוא רוצה ללכת ללמוד בישיבה, שילמד בישיבה. אז, אז, אז אם אני במצב כזה, אז, אז אנחנו פשוט, אני מעריך את ערך התפילין, והאישה השנייה לא מעריכה בכלל תפילין. מבחינתה לשים תפילין על ילד זה פשע. אז במקום לחוס עליה, תסביר לה, למה זה תפילין? אולי לא יודע. אתה יודע מה? תעשה משהו יותר פשוט. תראה לה תמונה של סבא שלה, מניח תפילין. בלי להסביר כל כך הרבה. הכל יראה אחרת. היה לי שכן, אתה רוצה לשמוע סיפור? סיפור אמיתי. היה לי שכן, לא משנה איפה, ש... דיבר כמו אותה אישה שאתה מתאר, כן? נו. שטילות, כל המילים המבילות, וכמה הוא לא קשור ליהדות, כמה לא קשור לתפילין, כמה לא קשור לכלום. לאחיס. לאחיס, ממש, כאילו, הכי לאחיס שיש, אתה יודע, בא אליי, לא אספר מה הוא אמר לי. בקיצור, היה נשמע נורא. לא יודע מה קרה לי באותו יום שבו הוא בא אליי ככה עם מילים הכי נוראיות שיש. כואבות שיש. הייתי מצב רוח טוב, ובמקום להתעצבן חייכתי ודיברתי אותו יפה. וככה לאורך, כל פעם שהוא היה מדבר לו לעניין, הייתי מחייך. יום אחד... הרב ענה לו או רק חייך? לא, הייתי ענה לו מילים יפות. Okay. לא הייתי כאילו נכנס איתו ללימוד. להפך, הייתי כל פעם פעם שאלתי אותו לפי שמשפחה שלך, תגידי, יש איזה רב במשפחה שלך שקוראים לו, זה היה לך פעם בן סבא רב לפי שמשפחה שלך סבא רב חשוב בטבריה. אמרתי, לא זוכר אם אתה תבדוק, אני חושב שיהיה לך סבא רב בטבריה. פעם שפס לו הסיפור מהסבא שלו, שאני לא יודע מי הסבא שלו באמת או לא, אבל אלא אותו שם משפחה. בקיצור, הוא הקשיב לי. סוף דבר, יום אחד הוא בא אליי, הוא אומר לי, הרב, אתה יודע, אני מניח תפילין. אני אומר לו, איך התחלת להניח תפילין? אומר, אני אספר לך. זה סיפור אמיתי, לא סיפור, סיפור אמיתי. הוא מספר לי, אומר לי, תשמע, אני ניקיתי יום אחד את הבית, וראיתי שם זוג תפילין ישנות. כנראה זה סבא שלי או משהו. זוג מה? תפילין ישנה. תפילין. והכלב שלי ראה את התפילין, ונשך אותם. ואמרת לו, כלב, תפילין. והוא לא שמע. ורשתי אחריו, הוא רץ עם התפילין, ואני רץ ואומר, תפילין, תפילין, תפילין. אומר, רק אני מצליח לתפוס להוציא את התפילין מהפה שלו. וכל כך כאב לי, אומר לי, לקחת לתפילין האלה, ניקיתי אותם, לקחת אותם לסופר סתם, תיקן אותם וזה, והתחלתי להניח אותם יום יום.
אמיתי, סיפור אמיתי. וואי וואי וואי. כמו כל יהודי, יש לו נשמה יהודית. זה סיפור אמיתי, זה בן אדם, פתאום, זה לא שלא היה לו גם קודם, קודם מישהו עשה איזה שטות וכיסה אותה באלף כיסויים, יודע מה, עשה טעות והתנהג לו יפה, והתוצאה הייתה שהוא ברח מכל מה שקשור לתורה ומצוות. לצערנו, כזה יש אנשים שעושים את העבודה ההפוכה, במקום לקדש שם שמיים, חיילים שם שמיים. אבל מישהו מחלל שם שמיים בדרך כלל עושה את זה כי אין לו את העיניים של הרב מלובביץ'. נכון, ממש. גם אנחנו יכולים לפעמים לטעות בטעות ולהסתכל על המציאות בעיניים על הנכונות. אני מוכן להודות שאני עוד לא זכיתי בעיניים של הרב מלובביץ', אני מנסה אבל עוד לא זכיתי. יש לך אורך ימי ושנת חיים, כל יום תעשה קצת מאמן. אמן, מקבל את זה כברכה לאריכות יום הרב. ברכה לאריכות ימי. אמן. תעשה כל יום מאמן, תגיד כל יום הריני אוהב כל אחד. תגיד את זה, תעשה את המאמן, בסוף תסתכל, תוכל לראות. להתחיל את היום כמו אריה הקדוש. בדיוק. אתה יודע, הרי בסוף זה העיניים של הקדוש ברוך הוא, ככה הוא מסתכל, ככה הוא מסתכל עלינו. ככה השם מלמד את משה להסתכל עלינו. נכון? אז גם אנחנו צריכים ביום הזה ככה להסתכל. שוב, ולא, וכל זה בלי להתעלם מהמשימות שיש לנו לעשות. יש לנו משימות לעשות, לא שאנחנו מתעלמים מהמשימות. עושים את המשימות. יש הרבה. יש הרבה. יש לא מעט משימות הרב. יש לא מעט משימות, ברוך השם. אבל כשאתה עושה את זה מאהבה, אתה מצליח. עושה את זה משימה, זה לא עובד. להפך. זה מרחיק. עובד הפוך, בדיוק. אתה מרחיק את עצמך מפתרון. כן, כן, אנחנו... אבל הרב, אני מסתכל על מה שקורה במדינת ישראל. מדהיג אותי. אני לא אגיד שלא, זה שלא כל עם ישראל מאוחד ורואה ממש את האהבה אחד לשני, מדהיג אותי. מצד שני, אני מסתכל על מדינות באירופה, ואני אומר לעצמי, בואי נעשה. ברוך, כאילו, אני מסתכל ואני אומר, בואי נעשה, תקשיבו, אתם נורמלים, אתם הרגתם את היהודים ותראו מה קיבלתם. הרגתם 6 מיליון יהודים מאירופה, רוב השאר ברחו משם, ותראו מה יש לכם עכשיו. פגש אותי מישהו השבוע, נו, בתפילה, אומר לי, דיברתי על הפרעות שהיו שיש בצרפת. שיש בצרפת, הרב. לא, לא מפסיק, הרב. לא מפסיק, פרעות, פרעות. עבר לז'נבה ועבר למקומות אחרים. בא ליהודי, אחרי התפילה, אתה רואה יהודי, וכולו מלא אור כזה. אומר לי, מגיע להם. מה אתה אומר? אומר לי, כן. הם לקחו את סבא שלי, מפרסטים, והוציאו אותו מהבית, חודש לפני סיום מלחמת העולם השנייה, העלו אותו לרכבת לאושוויץ. הוא לא שמים שום דבר. וזה לא היה בפקודה של הצבא הגרמני, הוא כבר היה הצבא שנסוג. זה היה התנדבות של המשטרה הצרפתית. זאת אומרת, הם התנדבו מיוזמתם, לקחת יהודים מהבתים ולזרוק אותם לגי תופת בצל מוות. וזה מגיע להם, אמרתי לו, תשמע חביבי, זה נשמע מילה חמורה, אמר, אתה יכול להגיד מה שאתה אומר, אז זה סבא שלי, אני מותר ביומה. נורא והיום, נורא והיום. נורא והיום מה שקורה. אני אקבל כל יום סרטונים, אני יודע שגם הרב מקבל אותם. זה פשוט מזעזע, הרב. והרב תרבותיות של צרפת
שקיבלה את כולם בזרועות פתוחות וסלק קליטה והכל, אותם אנשים שהיום היו הכי נחמדים אליהם בעולם, הם שורפים להם את המדינה לא יודע, אני חושב 10 ערים. אתה מסתכל לסרטונים ואתה פשוט נדהם, כל בניין שורפים אותו, פורצים את החלונות, חנויות מהעיקרות ביותר ועד הזולות ביותר, פורצים לכל דבר, בוזזים, גוזלים, שורפים תחנות משטרה, שורפים תחנות אוטובוס, שורפים אלפי מכוניות של אנשים פרטיים ושל משטרה, בוזזים, זה כאילו כאוס מטורף הרב. נכון. מה זה הדבר הזה? כשאתה בונה משהו עקום, אתה צריך לדעת שאתה לא נופל. הם בנו שם משהו עקום. כשבונים משהו עקום, הוא נופל. זה נופל בהתחלה, נופל באמצע, נופל בסוף. מה זאת אומרת הם בנו עקום? כל הקלישה של המוסלמים לאירופה היא משהו עקום, כן? זה לא שהם... זה לא ש... בוא נאמר ככה, אתה לא התפלט שזה קרה, נכון? לא התפלטתי? תראה, ברגע שראיתי שכמות המאגרים מאפריקה למיוחד מדינות מוסלמיות לתוך אירופה מגיע בקצב מסחרר, אמרתי לעצמי, שמע, לקלוט אנשים למדינה ולהרגיל אותם לתרבות מסוימת אפשר. אתה מסתכל גם על ארצות הברית שהיא בגדול מדינת קליטה, מדינה שמקבלת אזרחים מהרבה מאוד מדינות ברחבי העולם. עכשיו, אני לא אומר שהכל מושלם בארצות הברית, ממש לא. אבל יש שם מין תרבות אמריקאית שמי שמגיע מנסה להיות אמריקאי. וזה קורה כי יש קצב מסוים שבו מקבלים אנשים לתוך ארצות הברית. בשנים האחרונות הגדרות בדרום קצת נפרצו ודרום אמריקה פולשת לתוך צפון אמריקה מבחינת אגירת אזרחים, אבל ובצורה לא חוקית, אבל הדרך שבו ארצות הברית עבדה כל כך הרבה שנים, מאות שנים, 200 שנה, שבהם הם קיבלו מאגרים בצורה חביבה ונחמדה, כולל הרבה יהודים, לא תמיד בזמן, אבל הרבה מאוד יהודים, זה היה לקבל, לתת לכל אחד לשמור על חופש הדת שלו, אבל אנחנו בונים פה מדינה שקוראים לה אמריקה, וכל אחד משתלב בתוך התרבות הזאת שקוראים לה תרבות אמריקאית. והיא תרבות הרבה יותר חדשה מאשר אירופה. אירופה אתה חוזר גם 1,000 שנה אחורה. אבל משום מה באירופה זה קורס בצורה... אתה קורא את ה-G-Planet של דוקטור גיא בחור, אתה פשוט נדהם לראות את הנתונים, את הסטטיסטיקות של מה שקורה שם. אתה מדבר על נזק לפרטיים, לאנשים פרטיים רק בצרפת, אתה מדבר על 1.2 מיליארד דולר. יש מאות עסקים שנבזזו, מאות סניפי בנק שנפרצו ונבזזו, מאות חנויות שנרסו, זה בתי ספר, זה מבנים של עירייה, זה מרכזים קהילתיים, מתנסים. מדברים פה על אלפי רכבים שעלו באש. הרב, זה לא חלק מהתרבות, ולכן אני מתפלא, הרב אומר שהם בנו את זה לא נכון. אני אומר, הנה, תשמע, יש לך מדינה, שיש שם תרבות, העם היהודי חוזר אחורה בצרפת, לרשי ולמרם מרוטנברג ולעוד גדולי עולם שגרו בצרפת. ואתה אומר, איפה כל המסורת הזאת, איפה כל התרבות הזאת, איפה כל הפאר כביכול? הרב, צרפת זה מדינה גרעינית, בוא לא נשכח את זה. זה אחד ממעצמות העולם. אחד הצבאות החזקים בעולם. אבל הצבא החזק הזה בעולם, איפה הוא ברגע של... איך התנהגה המשטרה מול הפורעים האלה? איך? לא הייתה. בגדול בראשון. בראשון?
פילדלפיה. זאת אומרת, ברגע שאין לך משטרה שמסוגלת לטפל בבעיה, התוצאה היא כתובה מראש הרכיב. מצד שני, הם יוצאים כל ערב להגן על המדינה שלהם וחוזרים 50-60 שוטרים פצועים כל ערב. כן. אז אם אתה לא נותן את הגיבוי לשוטרים, נכון, אז מה קורה? זה מה שקורה, שהשוטרים הולכים מצד שני, הרב, אני אטפל במפגינים דקה אחרי, זה מצד פרובת משפט, מה אומר לעצמו? שיבוא מקרון להתפל בשביל המפגינים. כן, צד שני, אני מסתכל על הצד השני, שבו כולנו ראינו מה, את הצורה שבו שוטרים התנהגו בהמון ערב. כן. נכון? נכון. נו, ככה צריך להתנהג שוטר? לא. אוקיי. אבל יש משהו בין לבין. אז לא. אחרי יש מדתיות. אתה צריך לדעת את הבין לבין, אז אתה צריך איך לנווט. בוא נאמר ככה, שוטרים לא צריכים להתנהג כמו שהתנהגו בהמונה, ושוטרים לא צריכים להתנהג כמו שהתנהגו בקפלן, ששם איש הישר בעיניו יעשה. זה לא שחור ולבן. לא, זה לא יכול להיות שבמדינה אחת, ביום אחד, בשעה אחת, יבוא שוטר אחד יגיד, אלה שמאל, אז יקבלו את כל ה... כל הקולות שבעולם, יעשו מה שבא להם, ואלה ימין, אז אלה ישבור להם את הצורה. זה לא יכול להיות. אין דבר כזה בשום מקום, זה מה שנקרא דבר עקום. כשאתה בונה דבר עקום, הוא לא יחליק. כתב ברנו טגניה דיבר על זה אתמול. כן. עברה את זה? לא. שלחו לי סרטון שהוא מדבר על זה שהוא מאיר לגיא פלג שהיה באולפן 12. ברנו טגניה הוא יהודי שהגיע מאתיופיה, או משפחה שלו הייתה מאתיופיה, והוא מדבר, חבר'ה, כאילו אפשר לא לראות את העובדות, שיש הפגנות של פריבילגים שבהם משתמשים בכפפות של משי, זה ביטוי שלו, שמהסרטונים שאני רואה אני די רואה שזה נכון. אתה רואה אדם אחד ברחוב, כביש חסום. אתה רואה עשרה אנשים, כביש חסום. ואני זוכר את הימים שזו ארצנו, ואת הימים שבהם הפגינו לגוש קטיף ועמונה, ואני זוכר את החברים הקרובים שיוצאים משם פצועים ברמות הקשות ביותר. ופה בא אשל ואומר, זה בסדר, ככה, בונים פרעות. כשבונים עקום, אתה בונה פרעות? אשל בונה את הפרעות. למה אומר את הפרעות? בירושלים לא נתנו להם להפגין מול בזמן קורונה, שאנחנו מנסים משתדים מאוד מאוד לכל אחד להישאר בבית שלו ולא לא לפזר את המחלה הזאת, שאנחנו עוד לא היה לנו מושג מה זה ואיך זה, ומגיעים אלפים לבלפור ומפגינים שם ומפריעים לכל התושבים באזור, וזה כל אחד מבין שאם זה הימין זה לא היה קורה, אז אנשים התרגלו להבין, רגע, מותר לי להפגין גם נגד החוק. לי מותר. אז בלפור בנו לך את קפלן. אז הרב, עם כל הכבוד, להאשים את עמי אשד, אני לא אומר שמני הייתי הניצב שם, הייתי מתנהג אחרת. וקטונתי ליד אנשים עם זכויות כאלה. אבל זה התחיל בירושלים, הרב. זה לא התחיל בקפלן. זה התחיל במשטרה, קשה לומר מושלטת, אבל כן, מושלטת. שישבו שם ניצבים, במקום לטפל בדברים הנכונים, אז... שהרב אומר מושחתת, אנשים פתוחים שמקבלים שוחד הרב. אני... שוחד מרמה והפרת אמונים. אני חושב שיש הרבה שוטרים צדיקים, אבל אין ספק שבוא נאמר, מי שקורא את המשפט של נתניהו, מבין שיש חוקרים מושחתים לגמרי. ממש משפטים. מה זאת אומרת? חוקרים במשטרה? חוקרים במשטרת ישראל. ודאי.
אם חוקר בעדות שלו בשני בית המשפט, שואלים אותו, איך עשית דבר כזה חוקי? הוא אומר, לא זוכר שעשיתי. ועוד פעם, לא זוכר שעשיתי. ועוד פעם, לא יודע. 973 פעמים הוא אומר במהלך עדות אחת, לא זוכר, לא יודע, לא בחייתי. ראש צוות החקירה, כן? ראש צוות חקירה 972 פעמים לא זכר? כן, לא זכר, לא יודע, לא בחייתי. אתה אומר, מה אתה ראית? עבריין אפילו לא העיז ככה לדבר. אני רוצה להגיד לזה משפט דוטה, משפט לראש הממשלה. הוא מאות פעמים לא זוכר, וזה פשוט פושע. פושע זה מילה הכי מודן שאתה יכול להגיד. לא, יש, הרב, יש, יש מחלות שגורמים לשכחה. כן. אתה יודע מה, אפילו הרבי מחבד לא היה אומר את המשפט הזה. עד שאני מנסה לא, לא, תבין, מישהו פה הוא נוחל, מישהו נוחל, זה לא אחד, היה עוד אחד, כמה חוקרים מגיעים לחקירות, ביתם שוכחים, הם לא זוכרים כלום, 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 כל שאלה לא זוכר, לא יודע, מה לי, מה אמר לי, אתה לא שתם את החקירות, מה לא אתה שערוריה. אז הוא מתגלה. למה? כי יכול להיות שהוא לא אשם. בוא ננסה להסתכל בעיניים טובות. הוא קיבל פקודה ממנדלבליט, משי ניסן, לא יודע, ממישהו מעליו. לא יודע, הרגיש את רוח ההפקרות. וזהו. אגב, זה מה שקורה עכשיו ב... מה קורה עכשיו בצרפת? יש הפקרות, אווירה של הפקרות. שמע, פרעות זו תופעה היסטורית. פרעות זה לא דבר חדש. ברור. היו בעולם פרעות, אנשים מרגישים הפקר. היה נכנס לחנות, לוקח, חבלו הבגדים, אולי בכלל לא בדוד, זה מתאים לו בכלל, הוא בא הביתה, זה לא מתאים לו, זה שער בארון עשה זורק את זה. כן? זה לא שזה שנכנס לחנות ולקח הרמת דברים, יעשה איתם אסוף משהו, הוא לא יעשה להם כלום. כן? אני אעשה עם קור אותם. כלום, אף אחד לא יקנה את זה בכלל. זה סתם, לקחת, בסוף הוא זורק את זה לפח. זה לא שמישהו הלך, כשנכנס לחנות, הוא לוקח את המידה הנכונה, את ה... נכנס לחנות, הפקרות, פרעות, שרופים, מה? זה לא שמישהו הרוויח, אחד יצר נזק, אף אחד לא הרוויח מזה. כשהאוקראינים פרעו ביהודים. מישהו יצא מזה רווח לזה? סתם, הרגו, רצחו. עבירת הפקרות, כשהפרעות בצפת, מה יצא למישהו משהו, כשהערבים פרעו פה בתרפ"ט, בתרצה וזה, פרעות זה הפקרות בנפש של הפורע. הפורע הופך להיות מופקר. ברור שהסובל העיקר זה מי שפורעים בו, אבל המושג פרעות זה לא דבר חדש. ואפשר לעצור פרעות ברגע. ברגע אתה יכול לעצור פרעות. לא, אנחנו הרי יודעים שמדינת ישראל מנסה לעצור פרעות מסוימים ממש תוך רגע. כן. ועושים עוצר על יישוב שלם. כן, נכון. ממש. כשהם רוצים, יודעים. כשהם, לא, כשהם רוצים לא לעצור, גם יודעים. נו, אז אני שואל, מה קרה לנו מדינת ישראל שפרעות של, נוער מסוים בתוך כפרים ערבים יודעים לעצור את זה מיד, ולעומת זאת פרעות במרכזי ערים הם לא יודעים לעצור. כשבא השר ואומר לניצב תעצור, אומרת לו את המשפט לממשלה, אז לא, אתה לא יכול להתערב. אבל הרב, אני, עם כל הכבוד, אני זוכר את השיחות בינינו לפני שנה, והרב האשים את עומר בר-לב בכל החולים האפשריים בכך שהוא לא מונע את ההפגנות וזה, ולא מונע פה ולא מונע שם. נכון? נכון. נו, אז השר היה אשם ועכשיו השר לא אשם? זה לא משנה אם זה השר או לא השר. השאלה מי שרוצה לעשות ומי שמונע לעשות.
במקרה... כנראה שעומר בר לב הוא לא בדיוק שלט במשטרה, אז איתמר בן גביר לא שלט במשטרה היום. והמשטרה עושה מה שהמשטרה רוצה. זה הסדר יפה, אבל השאלה היא, בסוף אתה צריך להבין, יש צדק. אנחנו רוצים שהצדק הזה יעשה. יש חוק, זה חוק אפילו נמצא, לא יודע אם אתה מכיר את המושג, זה ספר חוקים של האום. יש מגילת זכויות אדם של האום. כן. שם כתוב, החוק היסודי, זה כולם שווים לפני החוק. זה צריך להתאמץ קשה כדי להבין שלקחו את זה מהיהדות. משפט אחד יהיה לכם. אין משפטים שונים. יש משפט אחד לכולם. זה הכלל ההלכתי. משפט אחד יהיה לכם. זה לא משנה מי זה שעושה את העוול, אם זה פעם בר לב, או זה גברת מיירה, או זה ניצן ניצן, או מפכ"ל, לא משנה בכלל. הכלל הוא משפט אחד יהיה לכם. ברגע שאין משפט אחד, באותו רגע יש אנרכיה. באותו רגע אתה מזין את הפרעות הבאות. את הפרעות הבאות יוצר השלטון. תמיד בשפת היו אומרים, מי השם בפרעות? הערבים שמתפרעים? או השלטון הבריטי שבדיוק ביום הפרעות הוא הלך ליום חופש. כולם היהודים, זה דבר פשוט. הערבים פורעים, שום שוטר בריטי לא נמצא באזור. היהודים התחילים להגיב, כל השוטרים הפרטים מתעוררים. אתה אומר, רק אני הבנתי, נכון, הפורעים הם הערבים, אבל השלטון הוא זה שרומז, קורץ, ומתפרעים, תעשו מה ש... את הדבר היה בפרעות שהיה של ה... ברוסיה, בסופות בנגב. כשהשלטון הרוסי קרס לאמר, זה בסדר, אתם יכולים להתפרע. התפרעו הרוסים, רצחו יהודים, בשנת תפרש מבית, פרעות מטורפות, כן? בכל רחבי רוסיה. כל רחבי רוסיה, פרעות נגד יהודים. והשלטון בדיוק עסוק באותו רגע. זה בדיוק מה שקורה כאן, להבדיל, כן? שהשלטון אומר, הפרעות האלה מתאימות לי, אלה לא מתאימות לי, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, זה כבר היו דברים מעולם, זה לא דבר שנולד בדור שלנו. ואנחנו מבינים, לא צריכים לטיפשים. משטרת ישראל היא משטרה פוליטית. כך אמר השר, כולנו רואים ולא צריכים לספר לעצמנו סיפורי מעשיות. זה הסיפור, התנהג בצורה פוליטית, אני במו עיניי ראיתי. אני במו עיניי, אני זוכר יום אחד נסעתי לבר מצווה של חבר, והגעתי בכביש 6, ובדיוק התחילה הפגנה של הדרוזים. מה שסיפרת לך איזה פעם. צודקת מעין כמותה. 100 דרוזים חוזרים לכביש 6, יש שם 100 שוטרים, הם יושבים שלובי זרוע. לא עושים כלום, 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 אני מורך, יש לו שוטר, אני מורך, תגידי, למה אתה לא מפנה אותם? יש פה אלפי מכוניות, יש פה נשים בהיריון, יש פה אנשים צריכים להגיע, למה אתה לא מפנה אותם? יש פה אנשים שחושבים את כלי שיש, מפנה. כמו לא קיבלתי פקודה, מה זה לא קיבלתי פקודה? אתה לא קיבל ממני מזכורת. אחת יש לי לעצור אותי, אני חייב לומר לך. נורא. פתאום הוא יכול לעצור אותך. זה לא קיבל מזכורת, ממני. אתה חייב לפנות את הכביש, אני לא מבין מה זה כבר פקודה, מה זה פקודה, פקודה זה לבטא את החוק, כל דבר צריך פקודה. אבל זה הולך בעובדה. עמדנו שם שעות, אני פנתי שם ערבית, ועשיתי טלפונים, ולא הפריע לי כל כך, זאת אומרת, הפריע לי שלא הגעתי למקום, אבל זה לא היה, אני מצא עצמי שיהיו שם הרבה נשים שסבלו. בטח. והשוטר עושה את שלו. למה? כי זה לא פוליטי לפנות דרוזים. אם זה היה לא דרוזים, היה לחלוטין חוק אחר. ברור מגן הרי גבעות, היו תולשים את הזקן. תצפה עוד. זה לא חוק. לא צריך שזה שופט שיגיד לכם זה לא חוק. לא צריך. אפילו האום, גויים, יודעים שיש, חייב להיות משפט אחד לכולם. כשיש משפט אחד לכולם, יש לך הפקירות שאתה מזמין את הפרעות. אם אתה לא רוצה שיהיה פה פרעות כמו בצרפת, צריך שאיתמר בן גביר ייקח את המשכות בידיים, ויקח אותם, יעשה מפכ"ל, שיעזר מה שיעשה, משפט אחד לכולם. אנחנו מברכים אותו, שיצליח. מברכים את כל מדינת ישראל שנצליח, רב. ברור. אחרי.
לכן, כמו שאמרת, לכן קום לתת לו שתצליח. הפרעות האלה הן מפחידות הרב, אבל מצד שני גם מה שקורה בנגב, אתה רואה את הפרעות, אתה רואה אנשים נוסעים רחבים, לוחיות זיהוי ישראליות מסתובבות בדרום, יורים לכל כיוון, עוצרים באמצע אוטוסטרדות, מה שהם רוצים. בנגב ובצפון מה? אני חושב קצת פחות, נראה לי שם זה עבירות אחרות, לא? אבל זה אותו דבר. לא, זה אותו... הפרוטקשן. פרוטקשן, ברגע שאתה נותן להם, אתה לא נוקץ להם ביד קשה. שוב, אני אומר לך, אני אומר, השר ביטחון פנים, אני צריך פה לצווים בסקר מנהלים, כמו שעושים הרבה שמורה ליהודים. אומרת לו, לא, בעצם שאתם שואל, לא. גברת מיירה, לא. אז את זאת שגורמת את הפרוטקשן הבא. ככה התורה אומרת. התורה אומרת שבסופו של דבר, אם יש פשע, קורה פשע, צריכים השופטים וזקניך ויועציך לומר, ידינו שפכו את הדם הזה. התשובה היא ידיכם שפכו את הדם הזה. אתם שפכתם את הדם. בחוסר המה שלכם. ככה הלכה אומרת. זה הלכה. פסוקים בתורה. אני רוצה לומר את זה בשבילך הרבה, גם לגבי פרשה אחרת. ולפני השבוע נעצר איזה רב בנהריה. אפשר לומר את שמו, זה תחת חסיון של... אבל אפשר לומר שהוא מנהריה, ואפשר לומר שלפני 10 שנים אנחנו קבענו לסלק אותו ממשרתו. והזהרנו את הציבור ממנו. ופנינו לנציבות שורות המדינה שיפטרו אותו. וכל הרשויות שהיו אמורות לטפל בו, לא עשו את העבודתם, ודיברתי עם הרבנים שלו. ואמרתם, תקשיבו, הבן אדם הזה הוא פיגוע, מהלך. אתם חייבים לעשות משהו. זה יכול, יש לו ילדים, יש לו... מה זה מה זה יש לו ילדים? אתם יוצרים את הפיגוע הבא. זה לא דבר ש... זה פצצה מתקתקת. ורחמו עליו שם. עכשיו הוא פגע בנכדה שלו, שם ירחם, ועכשיו נכנס לכלא. שירקב שם. שירקב שם, ברור שירקב שם. אבל מי השם? למה אפשר להגיד את השם שלו? אני רמסתי את השם שלו, כל אחד יכול לעשות גוגל ולהבין מי זה הרם הזה. אני לא יודע, החוק אומר שאסור, כי צריך להגן עליו, הוא מסכן. אני אומר לך, הבן אדם הזה פשוט, זה לא פעם ראשונה. יש לנו תמונות וסרטים שלו שהוא פוגע, ומשום מה כל פעם יצא נקי, כל פעם בא ולמעשה. אבל כתוב שהשופטים, האחראים על שלטון החוק, צריכים להגיד, ידענו לשפכו את הדם הזה, ואינם לא ראו, כפר לעמך ישראל, ואני אומר לך, כל אלה ששחררו אותו בעבר, דם הנכדה שלו על הידיים שלהם. דם הנכדה שלו לידיים שלהם. זה משפט קשה אבל נכון. אז התורה אומרת. הם לא יכולים לומר ידענו לו שפכו את הדם הזה. ראית פוגע מינית. ריחמת עליו והוא פגע שוב פעם, זה על הראש שלך. ראית, הרי זה היה ברור. זה היה ברור שם שיקרה, זה לא היה ספק. אי אפשר להגיד, עינינו לא ראו. ודאי, לא רק שעינינו לא ראו. ידענו שפכו את הדם. זה נקרא לשפוך דם. כיוון שלאנוס ולרצוח. ככה התורה אומרת, זה אותו שווה ערך. וגם זה קורה כי אין... כי האחראים על שלטון החוק לא עושים את העבודה שלהם. כשהם לא עושים את העבודה שלהם, זה מה שקורה. כל פושע צריך לסלם את הדין. בין אם הוא חזות של רב, ובין אם הוא חזות של מפגין שמאלני.
זה לא משנה. המקושרות שלו לא צריכה לשנות את היחס. בסוף זה פוגע בו. בסוף הבן אדם הזה יסרף בגיהנום עד סוף, גיהנום כנראה והוא אינו מקבל. זה שהוא נראה יפה ונראה יש לו זקן ויש לו חליפה יפה, זה לא יעזור. ובית דין של מעלה, בן אדם הזה ישלם את המחירים הכי גבוהים שיש. הוא וכל כמו טוב. הוא וכל כמו טוב. לא משנה אם הוא מימין או משמאל, אם הוא רב או אם הוא כופר. זה כבר משנה. לא. לא משנה, ואנחנו רואים את הנזק, רואים את הנזק שזה עושה לצעירים אוהב. ודאי, אתה, יש לך זולה, שאתה מכיר שם את כל הנפגעים, אתה פוגש אצלך, בית חולים שלך, בזולה שלך. לצערי, אנחנו לא פוגשים את כל הנפגעים, יש עוד הרבה נפגעים שלצערי אנחנו לא פוגשים, אבל אנחנו פוגשים בהחלט הרבה מאוד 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 מאוד. וכל הנפגעים של הנפגעים האלה, נפגעים בגלל שאנשים אחרים עצמו את העיניים. נכון. כולל בני משפחה. כן, כולל בני משפחה. מישהו עצם את העיניים, כי זה היה נעים לו, כי זה היה נעים לו להסתכסך עם האדם המכובד הזה. והוא ממשיך לזכור. ויותר קל להאמין לרב, שנראה כל כך מכובד מאשר לילדה בת 14. נכון. או לילד בן 12. כן. כן. ובן אדם הזה פגע ופגע ופגע בחולות לבית החולים. התנדב לרחוץ חולה בבית חולים. פר האדם, ונשאר עם תפקידו. מישהו פשע. מישהו שאמור על שמירת החוק, פשע. פשע, אבל הוא... אז איפה המשטרה הרב? זה השאלה שאני... זה הכותרת לכל התוכנית שלנו עכשיו. איפה המשטרה? איפה המשטרה כשצריכים אותה, ולמה היא מפה כשלא צריכים אותה? אבל אי אפשר לבוא ולהגיד שהמשטרה לא רצתה לעצור רב מסוים שפוגע. אתה רואה עובדה, נו? זה לא שלא. אתה רואה? יש שם המעצר בשוחרר. לצערנו זה לא רק אחד, הרב. זה לא רק אחד, נכון. זה שאיבגי קיבל הנחת סלב אחרי כל מה ההתרדות המיניות שלו ועשו לו קיצורי הליכים וקיצורי זה, ורק חודש וחצי, חודשיים, לא יודע כמה הוא קיבל. זה מסר לכל הפוגעים האחרים. אם אתה סלב, אתה קיבל הנחות. אתה יכול לפגוע ותקבל הנחה. למי שעשו את דן בן אמוץ, היה גם כן פגע באינסוף אנשים. אבל מכיוון שהוא היה מקושר, ושאחר האנשים הנכונים, אז הוא קיבל הנחות. ועכשיו בירושלונות בירושלים אין אנס מסוים שמסתובב הרב? תמיד יש, אבל אם המערכת תהיה מערכת שלא מאפשרת לפושעים להינצל מהחוק, אז הפושע הבא ייזהר. ולי המערכת תחפה עליהם, אז הפושע הבא יצמח. כן, אוקיי, אז צריך לשים לחץ על המשטרה שיעשו את העבודה שלהם כמו שצריך, בלי איפה ואיפה. לבריאות הרב. אמן, תודה רבה. ניכרים דברי אמת הרב. זה נכון לגבי המשטרה בצפת, נכון לגבי המשטרה באיילון ובקפלן, נכון לגבי באלפור, ונכון עמונה. בכל מקום, צריך להיות אחידות בחוק, צריך להיות אכיפה. אתה לא יכול לוותר לפושעים מתוך הנחה שאם תוותר יהיה טוב. ככל שתוותר יותר הם משתוללים יותר, ואתה שותף לפשע. זה שלא עשה, זה שאתה אומר, זה שלא עשה, אדם על ידיו. אנחנו צריכים כולנו שווה תקן, לא לזכות, להגיד בוא נתקן. איך אנחנו מסיימים בנימה זו כאשר התחלנו עם העיניים של הרב מלובביץ' הרב? אם אתה מסתכל על המציאות בעיניים של הרב מלובביץ', אתה אומר
תתאמץ ותנצח. אם אתה מסתכל בעיניים של רבי עקיבא, אתה אומר, נכון עכשיו המצב הוא הכי למטה, אבל אם... הכי למטה? לא, רבי עקיבא, אז רבי עקיבא, נכון שאנחנו הכי למטה, אז אני כבר רואה את הגאולה, גם אם ייקח כמה אלפי שנים עד שהיא תגיע, ואז היא תעלה למעלה. כל שכן שאנחנו נמצאים במצב שלא הכי למטה. אנחנו נמצאים עכשיו בארץ ישראל, ברוך השם, שהמציאות היא מלאה ברכה. כן? אבל אני אומר בסוף, צריך לדעת, גם כשהיה המצב ששואל יוצא מקודש הקודשים, שזה תיאור להכי למטה, גם אז רבי עקיבא מסתכל בעיניים טובות, ומתוך כך הוא זוכה להקים את עולם התורה מחדש. וגם אנחנו צריכים בכלל להסתכל. אמן. אמן. טוב, אבל אנחנו מגיעים לסוף השעה הזאת, אבל יש כל כך הרבה על מה להגיד תודה לריבונו של עולם, ויש עוד הרבה מה לעשות. ולכן הכלל הלכתי אומר, מתוך תודה תבקש. קודם כל תאמר תודה על מה שיש, ורק אחר כך תבקש על מה שאין. לא הפוך. תגיד תודה. אז רבה, בהזדמנות הזאת אני אגיד תודה. אני אגיד תודה לריבונו של עולם שהשבוע אוטובוס שלם של תלמידי ישיבת חרשה נסעו בצפון בטיול. האוטובוס כולו נשרף לגמרי. וכל הבחורים של הישיבה, כולל הצוות, הצליחו לרדת מהאוטובוס בלי שנפלה להם שערה מהראש הרב. פשוט להגיד תודה ענקית לריבונו של עולם. נכון, נשרפו כל הדברים, כולל תפילין, הכל כואב. בסוף, תודה ענקית לריבונו של עולם. פשוט תודה ענקית. היינו אתמול במסיבת הודיה בישיבה הרב. תודה, הקדוש ברוך הוא. ועושה גם מסיבת הודיה ביישוב רמת ארבל, שקיבל אישור. נכון. את המסיבה, גם כן, למרות שזה ליל י"ז בתמוז, זה ספק אם אותה זאת מסיבות. אבל עשו שם מסיבת הודעה על כך שנוקם אישור חדש בגליל. תיקון לגלות של תהיזה עם את המון. אמן ואמן. כבוד הרב, תודה רבה. אנחנו נגיד תודה רבה למאזינים שלנו, נגיד תודה רבה למיכאל אנקרמן, נגיד תודה למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הרש לרצפת. אנחנו מסיימים את אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת פנחס תשבי ג', אבל לא לפני שנזכיר לכם שמחר בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל, כמו כל יום שישי, אנחנו ניפגש לתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הרש של רצפת. ועד אז להשתמע בעזרת השם, לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל, לילה טוב.